מילה ועוד מילה. כתבה ריקי זקן. אות ועוד אות, מילה, מחברות. מילה ראשונה, רק עוד מילה, מילה עגולה. מילה צוחקת, מילה מרגשת. מילה עונה, מילה שואלת. מילה חמה, מילה טובה, מילת אהבה. מילה ועוד מילה, רק עוד מילה, מילה מחברת, מילה מקשרת. מילה ועוד מילה, יוצרות משפט נפלא. רק עוד משפט, משפט אחד, משפט ראשון. משפט פותח, משפט מפתח. משפט אוהב, משפט הנוגע ללב. משפט ועוד משפט. משפט ארוך ומשפט קצר. יוצרים לי סיפור נהדר.